נימה אחרת לגמרי, השבוע הזה התחיל בצורה קשה מאוד, פיגוע קטלני בצומת תפוח, פיגוע ירי של מחבלים לעבר שלושה תלמידי ישיבה. בעקבות הפיגוע, תחושת הביטחון של תושבי האזור נפגעה, אני רוצה לדבר עם אחד מהם, איתמר וייס, ערב טוב לך. תושב אלון מורה, דקות נסיעה מהאזור שבו היה הפיגוע. האמת היא שהשבוע היה לי ויכוח מעניין איתך. אתה אמרת, ככל שאנשים מגיעים לשומרון כדי לחזק אותנו, כדי להגיד, הנה באנו ואתם מסכנים, או מתייחסים אלינו בזה מין רחמים, אנחנו מרגישים חלשים יותר, אנחנו לא מסכנים. הוויכוח בינינו הוא היה האמירה, שאני מאוד שמח שבאים לשומרון. אני רוצה שבואו לשומרון, ואני רואה שבאים לשומרון, כי ברשותי עסק תיירותי, שכי טוב בשומרון, כי אנחנו עושים דברים טובים, יש פה נופים שאין אותם בהרבה מקומות, וזו הסיבה שאני רוצה שתבואו לשומרון, ובשביל זה אנחנו פה, ולא בשביל לרחם וכמה אנחנו מסכנים, כי אנחנו לא. אוקיי, אבל בוא נדבר רגע על איכות החיים הזאת. אתם חיים באלון מורה, באזור יפהפה באמת, עם בתים פרטיים, קהילה נפלאה וחינוך נהדר. אבל כמה דקות נסיעה מהבית שלך היה פיגוע שבו נרצחו שני נערים. האזור ראו מבחינה ביטחונית. איך התחושות שלכם בשבוע הזה? אז למה את הולכת שבוע אחורה? בואי נלך 15 שנה או 18 שנה אחורה. האזור שלנו הוא הרבה הרבה פחות רועש מכמו שאתם מציגים. האזור שלנו הוא אזור הרבה יותר פסטורלי ושלב מהתמונות שאת מקרינה אותם ברגע במסך. זה נכון שזה קורה. לא עלינו קוראים דברים בהרבה מקומות, אבל בגלל אירועים כאלו בודדים, באמת, שאסור שהם יקרו, וצריך שהטבע, ואני מאמין בצבא, ובטח בצבא שהוא עושה את הפעולות הנכונות, אבל בגלל זה האזור שלנו, האזור מסוכן, אני חושב שזה ממש לא נכון. שמענו השבוע את ראש המועצה שלך, יוסי דגן, איש בעל אולי שאיפות פוליטיות, שמדבר על כך שהצבא לא מציב מספיק מחסומים, הצבא לא מתאמץ מספיק כדי לדאוג להבטחת התושבים. איך אתם מרגישים? אני לא איש ביטחון, את שירותיי לביטחון סיימתי, ואני כאזרח מאוד מאמין בצבא, ואני אומר שבסופו של דבר גם התוצאות הן תוצאות טובות. יש לנו פה הרבה שנים של שקט, ובלי השנים של השקט הזה, לא היינו יכולים להתפתח פה בצורה כזאת של תיירות. זאת אומרת, היום, גם כשאת הגעת לפה לפני יומיים, והיום שהגיעו לנו פה זוגות מכל הארץ, הם הגיעו לפה בגלל השקט שיש פה. זאת אומרת שמישהו עושה את העבודה, השקט הזה לא מגיע מעצמו. יש פה צבא שעובד, עושה את העבודה, בדיוק כמו שהמשטרה עושה את העבודה בגבולות מדינת ישראל, אבל הצבא עושה פה את העבודה, עושה פה עבודה מצוינת. אני חייבת להגיד שזו עמדה שאנחנו לא באופן שכיח שומעים אותה מצד תושבי האזור, הרבה פעמים הטענות הן שאין מספיק ביטחון ושדורשים יותר ביטחון, במיוחד אחרי פיגוע כזה, אתה בהחלט מפתיע אותי בגישה האופטימית והראייה שלך. משפט אחרון, כן. זה מאוד תלוי מול מי אנחנו עומדים. כשאני עומד מול הצבא ומגיעים לפה, לצורך העניין, היום היו פה קבוצה גדולה של מילואימניקים שישבו פה, אז מול המפקדים שלהם, אנחנו מבקשים, חבר'ה, תתנו לנו את המיטב שאתם יכולים לעשות, ואני בטוח שהם עושים את זה, גם אם מתפלק לו עלינו, כואב כמה שיהיה אירוע כזה או אחר, זה לגמרי, לגמרי לא המגמה, המגמה פה היא בדיוק הפוכה, ומי כמוך יודע כמה שלב ופסטורלי פה באמת, מעבר למסכים האלו. כן. שלב ופסטורלי גם בשבוע של פיגוע, בנימה האופטימית הזאת, אנחנו נגיד לך תודה רבה, איתמר וייס, בעלי יקב כביר באלון מורה ותושב האזור, תודה רבה ובשורות טובות. תודה לך. תודה.